שלום לכם, אנחנו במסגרת הרעיון היומי, במסגרת שיתוף הפעולה בין הדרשה המקומית לאתר חייפוב, אומרים שלום לדודי מייבלום, אתה גם כתב חייפוב, ואתה גם מפקד המחוז הצפוני ביחידת הכלבנים, שלום לך. שלום. ואנחנו אני רוצים לשמוע ממך היום קצת על הפעילות הזאת של העמותה הזאת שנקראת יחידת הכלבנים, בעיקר בצפון. אנחנו כרגע נמצאים במהלך חיפוש בצפת, אחרי בחור בן 22, שמיום שני נעלם. בעוד אנחנו מדברים. בעוד אנחנו מדברים, היחידה שלנו נמצאת שם עם הכלבים וכל האמצעים הטכנולוגיים שלנו. כן. בקור של צפת. של האזור של צפת. ומשתפים פעולה עם תחנת צפת ועם תחנות אחרות, כי הבחור הוא מירושלים. ו אז הנה ברור. דוגמה חיה מרגע דוגמה זה ממש, ויש כאלה השכם והערב. השכם והערב זה מילה עדינה. אם אני רק אגיד לך שבמדינת ישראל יש כ-11,000 נעדרים בשנה, מתוכם אנחנו מטפלים במקרים קשים בכמה מאות, כל יום יש. רק לתחנת זבולון, שאפשר להגיד היא תחנת הבית שלנו, היא תחנה גדולה מאוד, יש לה בערך סביב 1,000-1,100 נעדרים בשנה. בכל הגילים. כל הגילים. אוקיי. אז מה זה יחידת הכלבנים? יחידת הכלבנים, אנחנו בעצם לא רק יחידת כלבנים. אנחנו הוקמנו יותר למטרות ביטחון של יישובים, ובשלב מסוים מוקמת, אפשר להגיד, חטיבה בתוך היחידה, שהיא מטפלת בכל נושא נעדרים. כל אדם, ברגע שהוא מנותק קשר, אז הוא מוכרז כנעדר, ואז יש צורך לחפש אותו כמה שיותר. כמה פעילים בעמותה הזאת? יש כמה מאות פעילים. יש לנו קבוצה שהיא כל הזמן בכוננות, שהיא יושבת והיא יוצאת כל הזמן למעשה. עם כלבים שלהם או עם כלבים של העמותה? כלבים גם של העמותה. יש לנו כלבים גם כשנמצאים אצל אנשים. ויש לנו גרעין קשה של כמה עשרות אנשים. ובמידה ואנחנו צריכים, אנחנו יכולים לגייס מתנדבים נוספים, כי יש לנו מתנדבים שונים למטרות שונות. והעמותה הזאת קמה למטרה הזו. כן. של הצלת חיים. הצלת חיים, הצלת חיים ועזרה למעשה לעם ישראל. אנחנו לא רק מטפלים בנושא של נעדרים, אנחנו גם מתמחים ומתאמנים בנושא של רעידות אדמה או צונמי או כל אסון אחר, ואז יהיו הרבה מאוד נעדרים מתחת להריסות. אתם מתאמנים לקראת חלילה אירוע כזה. או שאנחנו מתאמנים או שאנחנו בשטח. אנחנו היום הגוף האזרחי הטוב ביותר שקיים בארץ לטובת הנושא הזה. איך הקשר ביניכם לבין המשטרה? הקשר הזה הוא, אפשר להגיד, תלוי מי מפקד המשטרה. אם אנחנו מדברים על תחנת זבולון, תחנת זבולון יושב מפקד תחנה שקוראים לו ניר יונה, ולפי דעתנו הוא מפקד התחנה הטוב ביותר שקיים במדינת ישראל. כי הוא רוצה את שירותיכם. הוא מבין. תשמע, הוא מבין. אנחנו בסך הכל, אנחנו לא דורשים כלום. לא אוכל, לא מזון, לא כסף. להפך, אתם מעמידים את עצמכם לרשות המשטרה. כן, אנחנו ברגע שאנחנו נכנסים לשטח, אנחנו לא יוצאים ממנו. תן לי דוגמה לעוד מקרה שטיפלתם בו לאחרונה, שהצלתם חיים. אנחנו כל הזמן מצילים חיים. רוב האנשים אנחנו מצילים אותם. ובאמת באמצעות הכלבים? כן. תשמע, אנחנו יחידת איתור. לכלבים יש יכולות גבוהות מאוד. הכלבים שלנו הם ברמה מאוד מאוד גבוהה. ומה שכלב, עם יכולות גבוהות של מחפשים, יכול לעשות שום יחידה אחרת לא מסוגלת. אבל גם מי שמפעיל, יש לנו רחפנים, יש לנו ג'יפים, יש לנו סירות, יש לנו קייקים, יש לנו הרבה מאוד דברים. אז תגיד לי לסיום, למה צריך עמותה פרטית בשביל לטפל בדברים האלה? זה לא התפקיד של המדינה? תשמע, הרבה מאוד דברים זה התפקיד של המדינה. גם בארצות הברית הגדולה, מתנדבים, שבא מתנדב, אני אסביר לך מה ההבדל בין מתנדב ובין שוטר. כן. מתנדב רוצה לגמור את העניין כמה שיותר מהר. ושוטר לא? שוטר פחות מהבחינה הזאת שזה במשמרת שלו, ולמשטרת ישראל יש הרבה מאוד בעיות והרבה מאוד עומס, והתחום הזה של נעדרים זה תחום מקצועי. זה תחום שצריך ללמוד אותו, להתמקצע בו. זה לא איזשהו משהו שאפשר לצחוק עליו וכל אחד יכול לעשות אותו. וצריכים ללמוד את זה. צריכים להתמקצע, צריכים להבין בדיוק. זה כמו לשחק, אפשר להגיד, שחמט.
אבל על אנשים בזמן אמיתי. אז אזור חיפה מהווה דוגמה מופת לטיפול כן, במקרים האלה. כן, אני אמרתי האלה. זבולון, תחנת כן, כן, זבולון. כן, תחנות אחרות, תלוי... חיפה אתה מוציא מהכלל? תשמע, גם חיפה זה תחנה גדולה וגם זבולון זה תחנה גדולה, אבל זבולון הרימו את זה לרמה מאוד רצינית מהבחינה הזאת שהם הם עוזרים לנו בכל דבר. גם כיום הם עוזרים לנו בנושא צפת, למשל. אז הנה, אולי שומע מי ששומע וגם תוכלו להפיק יותר תועלת, או תחנת חיפה תוכל להפיק יותר תועלת מכם. אז שמח לשמוע קצת להעיר זרקור על התחום הזה, שהוא ככה נסתר, אתם עושים את הכל מאחורי הקלעים, אז תודה רבה לך בשם כל התושבים. תודה לכולם, ואנחנו מקווים שכל פעם שיש חיפוש, שהתושבים למעשה צריכים לשתף פעולה. למעשה הציבור הוא זה שצריך להעביר את המידע, ובעקבות העברת המידע הזאת, אנחנו יכולים להגיע ולהבין מה קורה כמה שיותר מהר. תודה רבה, דודי מייבלום, תודה רבה גם לכם, אנחנו נהיה פה גם מחר במסגרת רעיון יומי, שיתוף פעולה בין אתר חיפו לעדשה מקומית, להתראות.